טוב, אז יש לנו כאן מכונת תפירה, צ'ייקה, תוצרת ברית המועצות. והבעיה הכי גדולה עם המכונה הזאת זה המנוע. מנוע לא מקורי, המקורי התקלקל, אז שמתי פה מנוע פשוט של מכונת תפירה, מנוע פחמים. אני אדגים מה הבעיה עם המנוע הזה ולמה אני רוצה להחליף אותו בעצם. טוב, בעצם הבעיה עם המנוע, הוא עובד במהירות מאוד גבוהה. ואם אני רוצה שהוא יעבוד לאט יותר, אז אני צריך ממש להיות זהיר עם הפדל, וזה לא תמיד מצליח. ואם אני אנסה לתפור כמה שכבות של חומר, שהחדירה של המחט יותר קשה, אז המנוע כבר מתקשה להרים את המחט, רק במהירות גבוהה הוא מצליח להתגבר על זה. זה בעייתי לעבוד ככה, אני צריך מנוע שיכול לעבוד לאט וחזק. טוב, הזמנתי מאלי אקספרס ערכה כזאת, מנוע סרבו, זה מנוע ללא פחמים שנשלט בצורה דיגיטלית. יש לו מתג ויש פנס עם לחצן לשליטה על המחט. יכול לעלות ולהוריד את המחט עם הלחצן. טוב, חיברתי את המנוע לחשמל, בואו נראה איך הוא עובד. ככה מדליקים, ובעצם השליטה היא עם המתג הזה. ופה יש לנו את הפנס, אני יכול להדליק אותו כאן. ויש גם את המתג הזה שהוא מאפשר לי לשלוט על המיקום של המחט. אם אני לוחץ, אז המנוע עושה חצי סיבוב בעצם. עכשיו, המתג הזה הוא מיועד לשולחן תפירה מקצועי. אצלי כמובן אין שולחן תפירה מקצועי, זה שולחן רגיל. אז אני צריך לבנות איזשהו פדל, כדי שאני אוכל לשים את הדבר הזה מתחת לשולחן ולשלוט לשלוט עם הרגל, עם פדל. טוב, תכננתי פדל כזה, שבנוי בעצם מכמה פלטות עץ. הפדל עובד בצורה כזאת. יש לי פה איזשהו ציר. יש לי כאן איזושהי פלטה נוספת שמאפשרת לי לכוון בעצם להגביל את התנועה של הפדל. והברגים האלו גם מאפשרים לי להגביל כמה הפדל יכול לרדת, כדי שבעצם אני לא יפעיל יותר מדי לחץ על המתג ולא ישבור את המתג. והמתג עצמו הוא יושב על פרופיל אלומיניום כזה, וזהו, זה כל הקונסטרוקציה בעצם של הפדל. טוב, דבר ראשון, אני אחבר בקצה של המתג מיסב שישב כאן. פה הרעיון בעצם לחבר את זה בצורה כזאת. צריך לקדוח חורים בשביל הברגים האלו, ואני צריך לקדוח חור גדול כאן כדי שהבלוטה הזאת תוכל להיכנס.